להתייחס מישהו אחר נוסף לגבי הנושא הזה? אני רוצה להעיר, אמרת ענייני בטיחות, שזה חשוב מאוד. זה הדבר היחידי שהרגולטור מתערב בו בכוח. אבל אתם לא הייתם בצהריים, אחרי הצהריים המושבים בצד השני, ואני הצגתי תזה שאמרתי שרוב הנושאים שה-V2V התכוון לטפל בהם בשנים שהוא התחיל להתפתח, מקבלים היום תשובות מצוינות באמצעות מערכות אוטונומיות ברכב, כמו עיבוד תמונה, מחקר ודברים אחרים, בלי תלות בעובדה שהאם ברכב של ידי יש לו מערכת או אין לו מערכת. וזה יהיה מכשול מאוד מאוד גדול של להשיג תוצאות בכלל בתחום הבטיחות. ולכן הרגולטור לא ימהר, לפחות הישראלי, הוא לא ימהר לקבל החלטות מחייבות כאשר התועלת היא לא ברורה. אני יכול להגיד לך, בנושא של בטיחות, בנושא של סייפטי, אז כי לפעמים נוטים לחשוב, עוד מעט כל התחום של הקונסיומר, כל הצ'יפים שמשתמשים שם, מיד זה ייכנס לתוך הרכבים והתחילו לשחק עם כל זה, זה לא ככה. אני יכול להגיד לך מה שקורה בפריסקייל, שכל המשפחות של המוצרים, כל הצ'יפים שנכנסים למכוניות, זה בעד אחר לגמרי. זה לא ככה, לוקחים איזשהו צ'יפ שמשתמשים בו לקונסיומר, הוא פשוט נכנס לרכב, אין דבר כזה. זה עובר את ה-qualification משלו, ויש את התנאים משלו, זה רכיבי מסוג אחר. ויש שם דברים שהם built-in, אינהרנטיים, בתוך הצ'יפים, שנותנים את הסייפטי. וכל זה צריך להיות משולב, יחד עם כל האפליקציות שמדברים על הנושא של ה-AWS וכל זה. זה חייב להיות פתרון אינטגרטיבי אחד. אני חושב שדווקא יצרני האפליקציות או מפתחי האפליקציות, הם יכולים לתת איזשהו פוש דווקא לתחום הזה, שהוא יכול להגיע דווקא מתחום של האפטרמרקט. שהיא מערכות כמו BMC, שהציגו כאן היום, ישלבו את ישלבו בעצם את הטכנולוגיה בתור האפטרמרקט, וזה יאפשר ליצרני האפליקציות. אז אפשר יהיה לייצר את המודל הכלכלי, ואז זה יוכיח ל-OEM, כי הם כל הזמן רוצים לראות איך אני ארוויח מזה כסף, וברגע שיצרני האפליקציות תראו איזשהו מודל עסקי על זה, אז אני חושב שזה ייכנס יותר מהר. אני חייב להגיד שני דברים שאתה מדבר, אז מצד אחד אתה אמרת מודל עסקי, אני אומר לעצמי, וואלה, אני מסכים, אם מישהו ימצא את המודל העסקי לעניין הזה, וזה לא פשוט, הציע, מי שמכיר את רוג'ר לנקוט, שהוא אחד האנליסטים הכי מובילים בתחום הזה, אז הוא אמר, תראו, איקול יעבוד ברגע יעשו פרובטיזציה של השירות, כן? לא יתווכח איתו, כן יקנו, לא יקנו, היו פה דעות הפוכות, אבל אני מבין את ההיגיון. אז מצד אחד אני מסכים, אם מישהו ידע למכור את זה ככה שאנשים ישתמשו, זה יעבוד. מצד שני, יצרני אפליקציות וסייפטי, זה נוגד ל-DNA של תעשיית הרכב בצורה קיצונית. אז אני לא בטוח שהמפגש שאתה מתאר הוא בקלות יקרה. אולי כן, אתה יודע, אני זהיר בדברים. אני, לפני שנעבור לנושא הבא, אולי להכניס את ה5 ברוש שלי, כי בתור נושא דרכון ישראלי אני לא יכול לא, כן? אז אני חושב שהבעיה הגדולה של עולם ה-V2X זה בדיוק מה שקרה עם ניצה ועם הרגולציה שלהם. וזו העובדה שמתחילים מ-V2V מתוך ההנחה האולי מוטעת ש-V2I אומר לשים תשתיות בכל היקום ואשתו זה נורא יקר, זה לא יקרה, אז בואו נתחיל ב-V2V, V2V יש בעיית deployment, אז זה לא יקרה, כן? תוסיף לזה את ההתנגדות של תעשיית הרכב, אני לא יודע לאן נגיד. אם אתה מוכר אזורים נבחרים ב-V2I, ואתה מרשת אותם, ופה יש כן מקום למודלים עסקיים, חניות, עניינים, כל מיני דברים כאלה, אתה בא דרך הפנגו האוטומטי ומין דברים כאלה, פתאום ברכבים יש DSRC נגיד, אתה עכשיו יכול להפיל עליו את הנושא של הסייפטי. אולי זה יעבוד, אני שם על זה סימן שאלה די גדול, אבל שווה לחשוב על זה. זה שניצה דחפו את כולם לסייפטי, יכול להיות שזה מוביל את כולם לחשוב כמו זה, שאומר זה ריצה מול קיר, ואם זה מול קיר, רגולציה או לא, זה יקשה לעשות. בואו נעבור לנושא חביב אחר, וזה האינפוטיימנט, ואני אביא אתכם למרכז הוויכוח שעשינו פה מיכאל ואני, ונשאל גם אתכם. תראו, בצד אחד, יש את יצרני הרכב, יש את המערכות עם בעדת, מצד שני נכנסים ה-CEs שמביאים אקו-סיסטם שהוא מאוד לרוחך, למרות שאתה מנסה לעזור לתעשיות הרכב, גיא, בנושא הזה. והשאלה, מי הולך, אגב, כשמסתכלים על הגרפים של GSMA לדוגמה, אז הם אומרים זה יהיה שווה בעתיד, ואני מריח שם התחמקות מאחריות, אבל כי זה לא נראה לי הגיוני.
משהו יתפוס. אבל מה דעתכם? מי יתפוס? עולם האפליקציות הפתוח, העולם של האוטומוטיב, פתרונות שיגמישו את האוטומוטיב, where does it go? אולי נתחיל עכשיו משמואל ונלך לכיוון הזה. אתה רוצה לשמוע, הנושא של האינפוטיימנט זה נושא גדול, אולי מבחן דברים קונקרטיים, למשל, אצלנו יש לנו פלטפורמה של מעבד יישומים, אידוטומקס, שהוא כבר נכנס לתוך רכבים ועושה את האינפוטיימנט. למי שיצא לנו יש לנו הרצאה של יאן ויינטר שניתן פה, אז כנראה גם את הדברים האלה. וזה נמצא בפור, זה נמצא במכוניות אחרות, וזה כמובן נכנס. כמובן שזה ילך בשלבים, אין ספק שקודם כל הדברים שהם יותר נחוצים, וכל אחד מאיתנו כנהג יודע את זה. דברים שקשורים באינפורמציה מיידית, כל מה שקשור כשאתה נוסע, לקבל את זה, לדעת מה קורה מסביב, בתוך המכונית כמובן, הקשר שבתוך המכונית. אנחנו עכשיו דוחפים לדוגמה את כל הנושא של האינטרנט, שכבר ייכנס לתוך הרכב כבאס, ושכל התקשורת בפנים תהיה משולבת על האינטרנט. אז הדברים האלה קורים, ופה דווקא בתחום הזה יש מגוון רחב מאוד של אפשרויות. זה, הייתי אומר, הרבה יותר פתוח ויותר גמיש, כל מיני שימושים אפשריים, במסגרת כמובן הסייפטי, מאשר דברים שהם, כי ברגע שאתה נכנס לנושא של ה-ADAS, לנושא של הסייפטי והתאונות, שם הדברים הם כבר הרבה יותר חדים והרבה יותר עם המגבלות של הסייפטי. בנושא של אינפוטיימנט זה יותר פתוח. אני חושב שזה יהיה נורא תלוי בנושא של היצרן. אם ניקח את טויוטה לדוגמה, יש להם כרגע שתי מערכות שהם עובדים. אחד זה הג'יבוק, שהיא בעצם מערכת להיי-אנד, ללקסוס של מערכת סגורה. מאוד מאוד יקר לפתח שם אפליקציות, צד שלישי לא יכול להכניס לשם שום דבר. לעומת זה לרכבים היותר עממיים, הם פיתחו מערכת שנקראת T-Connect, ששם צד שלישי יכול לפתח עם SDK, צד שלישי יכול לפתח אפליקציות, אבל עוד פעם שם יש להם בעיות של אבטחה, יש להם בעיות של עלויות, שאין שם מודל עסקי, בעצם בשביל זה לא זז ולא מתקדם כמו שהם רוצים, וזה כנראה גם אפשר יהיה לייצר את המודל העסקי, כי הוא יקר לייצר אקוסיסטם. אני חושב שבעתיד, אם אנחנו ניקח את חברה כמו טויוטה, הם יגבילו, הם מפחדים מהמקום שלהם, הם יעשו איזה שיתוף פעולה עם גוגל ועם אפל, אבל יש שיתוף פעולה מוגבל. אם ניקח חברות אחרות כמו מיצובישי מוטורס, ששם הוא יותר אסמבל, הוא לא יצרן של קומפוננטות, אין לו טיר 1 שלו, הוא פחות צריך לשמור, שם הוא יכול להיות יותר פתוח בשיתוף פעולה, עם גופים כמו גוגל, כמו אפל, כמו צדדים שלישיים. אז אני חושב שכרגע הם כולם עומדים את זה. אין כרגע איזושהי החלטה. אני חושב שמה שהפתרון שלנו בעצם, שכל עוד היצרנים הולכים ל-level המפתחים, הם לא יצליחו לייצר את המודלים העסקיים, ושם תהיה להם הבעיה הכי קשה. ברגע שהם יפתחו את זה לנהגים, לכל אחד שיוכל לעשות, לבנות אפליקציות לאוטו, כל אחד שיוכל לבנות את האקוסיסטם של עצמו ולייצר את המודל העסקי, אז גם נוכל לשלם. כי בסוף היום, אנחנו צריכים להבין, אנחנו בתור נהגים לא רוצים לשלם על האפליקציות האלה. אנחנו מדברים עכשיו על קהילת מפתחים, על אנשים שבאים ומשקיעים חודשי עבודה, שבסוף אנחנו לא רוצים לקנות, אנחנו מקסימום רוצים לשלם $1 לחודש על משהו, אבל אם אנחנו רואים את המודל העסקי, מה קורה זה לא מחזיר את הכסף